מכבי יוצאת להתקפה של הבלופר בצבע, הולך לאיצון, רוצה אחת לדורון פרקינס, יש זמן עוד להתקפה של מכבי, סופו מרים את היד, זה הולך אליו. ברדה שם נותן מכה, סופו מחפש את האיש המופיע, זהו איצון לשלשה, והכדור שלו נכנס, נקודות ראשונות של מכבי, נקודות ראשונות של ג'ק איצון. עכשיו את ההבדל במובן הזה בין מכבי לרוב הקבוצות שנגדן היא מתמודדת. במכבי, אתה לא תראה שחקן מהצד הרחוק, בא לעזרה כזאת ומשאיר את איצון לשלשה. זה עניין של משמעת הגנתית בסיסית. תאוש קוסקובסקי. לא ממש שיחק העונה ביורליג, אבל במשחק האחרון מקבל כבוד מהמאמן שלו. זהו בלו עכשיו שמתייצב מחוץ לקשת ופוגע לשלוש. ברדה לוקח כדור חוזר, מרים את סופו. פרגו עכשיו עד הסוף, נחסם שמה. בלו הולך לפרגו. שבע וחצי דקות עד לציומו של הרבע הראשון. שמונה לישון ההתקפה של מכבי. פרגו מסדר לעצמו מצב זריקה, יוצא לו קצר, סופו מתערד לסל, משיג נקודות, גם עבירה של ורדה. מכבי שוחטת את הפולנים בריבאונד התקפה, קיס ומאיצון, לא פחות מאשר משחוצניטיס או ממאצ'בן. עד כה ורדה ירד לספסל, במקומו מספר 16 אדם ופטה. הבוקר נודע להם שהם משחקים נגד מכבי. איצון עכשיו מכניס כדור לסופו. הולך עם זה עד הסוף, משיג שתיים ושוב במוציא עבירה, פעם הקורבן התורן הוא אדם ופטה. אומר לזכותו של הקהל כאן שלא ממש אכפת לו מהתוצאה, הוא בעניין של להעביר ערב חם, נעים, אחראי לנקודות של הקבוצה שלו. לו עכשיו הולך שוב לסופו. פעם העברה היא נגד מספר 5, דניאל יואינג. הקבוצות ששמרו טוב על סופו הן הקבוצות שהביאו עליו עזרה של גבוהים, לא עזרה של נמוך. משתי סיבות, א', יואינג ממש לא מזיז לו. הוא עובר מתחתיו, אלא אם הוא יעשה פלופ ואיזה... קידנס פה בפינה, עוד לא נגע בכדור, יואינג מנסה את זה לבד, זה נגמר בידיים של סופו. פרקינס עכשיו, מצפן כבר בצבע, רוצה את הכדור. זה הולך לבורשטיין. חודר עד הסוף, טל בורשטיין עם השתיים. הכל זה הנוכחות של סופו, אתה יודע, הוא ברח עכשיו הצידה, אז ורדה הולך יחד איתו ופותח לבורשטיין. הוא עושה כל כך הרבה, עצם הנוכחות שלו עושה כל כך הרבה דברים להגנת ליריבה. 29-13, מכבי בפולין. בורשטיין עכשיו עם חטיפת כדור, שולח עכשיו את סופו. עכשיו על השואו טיים, זה מה שעושה. כדור. תיקון משחק מקביל, חימקי מארחת את ז'לגיריס, הליטאים ביתרון 29-22, רבע ניסיון, וניסיון להבטיח לעצמם את המקום השני בבית. מכבי מגיע ל-31 מול ה-16. למרות שכל המשחקים של הבתים באותה שעה, בגלל שהמשחק בין פרטיזן לויטוריה הוא משחק השבוע, של היורוליג, הוא יהיה בשעה יותר מאוחרת, ושם ככה לבורל תנסה לסיים שלישית בבית. דאגלה שם נתקל, סופו עם עבודה פשוט, יוצאת מן הכלל, נמצא בכל מקום. פרקינס, כדור שם היה מיועד לפניני, לא מגיע, פרמי מגיע ראשון. סופו, הכדור בורח לו, זה יישאר של מכבי. פרקינס, מאוד מאוד רוצה סופו. הוא נהדר, הוא פשוט עושה דברים... בורשטיין, מול יגלה, לוקח אותו ועושה עליו את הנקודות. זאת הזריקה של טעה בתל אביב ובמכבי יכולה להיות מלחיצה, בטח לשחקן צעיר. בורשטיין, גידנס יוצא אליו, הולך לסופו, עובר את האיש שלו, נכנס עד הסוף, סופו עושה שתיים, וגם עבירה. אתה יודע, דברים קטנים, שוב, הלוואי והיינו יכולים להראות זה בהילוך חוזר. בורשטיין פותח זווית מסירה לסופו. סופו לא תקוע מתחת לסל ומחכה שיכניסו לו את הכדור, אלא זז הצידה, בורשטיין פותח לו זווית. אלה הדברים שיוצרים את המסירה ואחריה את הסל. ‫12 במאזנו. ‫36-18. ‫גידנס.
וידנוב, בורשטיין איתו. סופו נמצא שם כדי לקחת גם את הכדור הזה. בורשטיין. כדור לפניני עכשיו, אמא שלה. שם הכדור שלו נכנס. גיא, ניני. איצון על המגרש. פרקינס יורד. חבר'ה של הלט גו פרוקום לא מתיישים כאן לידינו. פשוט מצא חן ביניהם. סופו מוריד עוד כדור חוזר. זהו טל בורשטיין. איצון חותך לצד השני, הוא מקבל אותו. סופו עכשיו. יש לו את וואפטה איתו. הסימון לעבירה נגד הוואפטה. אתה רואה את החוסר הכנה לא רק במערכים הקבוצתיים, אלא גם ברמה של אחד על אחד. אנחנו מדברים מפתיחת העונה על המהלך של סופו. זה שהוא נותן באמפ לאמצע, ואחר כך הופך, כמו שאנחנו רואים עכשיו. אז אתה יודע, בשביל זה... הרכז שלו זה איצון, והשתיים זה בורשטק. מעניין. הבלט עושה לעצמו את החיים מעניינים, תשמע, ב-24 הפרש, מה נשאר? קוסטרובסקי, שתי הקבוצות עכשיו עם 4 עבירות קבוצתיות, איצון הולך לסופו. אפילו כשבאה העזרה של גדול לגדול, ראית חריאנצ'וק, אז זה לא שחריאנצ'וק סוגר את האמצע. הבחירה מבחינתה של מכבי מי הולך לשלו, צריכה להיות ברורה. רבע שלישי, עם סופו שמקבל כדור ראשון ועושה את הנקודות יחד עם סופו. סופו, ורדה עוצר אותו בעבירה. הגנה מתכבדת מסביב סופו, אף שחקן של מכבי לא בטוח בעצמו לזרוק מבחוץ, חוץ מבלו שכרגע לא מקבל כדור. ההפרש עומד על 14 נקודות בלבד, עוד מעט ייכנס אצל הפולנים דניאל יואינג מספר 5. איצון עם כדור יוצא מן הכלל שהוא מקבל מסופו, ואנחנו רושמים ליווני גם אחי. פיתוח טוב לטבעה, אתה יודע שהשחקן שלך עוזב אותך לדאבל טים, אתה יכול לא לברוח לשלום. שש שניות לזרוק. יואינג. כדור קצר, נגמר בידיים של פרגו. יש לו את בורשטיין, הוא הולך לסופו, שגומר את זה בשתי נקודות, תנועה קשה. שאתה איש גדול, בריצה, במהירות, לעשות את הסיבוב הזה. המסירה הטובה של פרגו נתנה לו, אתה יודע, לא עצרה אותו. כן. נתנה לו בדיוק את ההמשך של הסיבוב. ווילקס. רנצ'וק. יואינג עכשיו לוקח שלושה, בלו איחר להגיע אליו. אבל הכדור הזה בחוץ, דורון פרקינס זוכה בו. הולכים לסופו. יש לו מתחת לסל, זהו. הייתה שם שריקה לעבירה, האם העבירה היא ורדה. של ורדה? וואפטה וזה, זה לא פלא. כן. זה כאילו אתה הולך על הסטטיסטיקה הזאת. שוטקה שלא קולע. דברים משונים עושה פצ'סס. עבירה של וואפטה על סופו. משחק בפוסט טראומה לוואפטה. ארגו. לשלשה. עדיפה של סופו עד פרגו, הוא שוב לא מצא. פרגו. הבאה לדורון פרקינס. עכשיו הוא לוקח שלשה. סופו מתחת לסל, יש לו שתיים, גם עבירה של מי? וואפטה. וואפטה. נעל אותו עם המרפק. בלי הסירנה זה לא נכנס. כן, לכל מסלולות הסירנה הזו, הכל נכנס לו. 79-63. יגלה מרחוק. מה הלחץ עושה? לא, זו בלבד שכמעט היה איבוד כדור. גם יגלה לוקח זריקה תחת הלחץ שנוצר לו בראש. סופו עכשיו. במאבק עם וואפטה, סופו לוקח לו את הכדור. והוא בלו.